ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על אחד מתוספי התזונה המרכזיים, זעפרן. שלום לנועה אוליאל, נטורופטית. שלום. זעפרן. זעפרן. טוב או רק יקר? הזעפרן אכן מוכר כתבלין היקר ביותר בעולם, מכונה בשמות יוקרתיים כמו מלך התבלינים או הזהב האדום. מפיקים אותו מפרח הכורכום התרבותי, מהצלקת שהיא איבר המין הנקבי של הפרח. זאת אומרת, הוא מופק מפרח הכורכום. נכון, מפרח הכורכום התרבותי. התרבותי. נכון. מוצאו מצפון הודו, ידוע כבר למעלה מ3,000 שנה כתבלין מוכר. הוא נדד בנדודים שלו והגיע גם לארצות ערב וגם לאירופה, מהודו. ידוע בשימוש מימי קדם גם כתבלין, גם לביסום וגם לרפואה. אבל כתבלין אנחנו משתמשים בכמויות מזעריות שלו. יש להם איזשהו ערך בריאותי? הם רק הטעם נשאר, וכל ההשפעה הרפואית לא נשארת. זאת אומרת, הבישול מפוגג את ממש לא, רק הטעם נשאר. והצליחו היום לבודד את המרכיבים הפעילים שיש בזעפרן. מרכיב אחד נקרא קרוסין, שמקנה לפרח את הצבע שלו. מרכיב שני נקרא פיקוקרוסין, שמקנה לפרח את הטעם שלו. ומרכיב אחרון שחשוב שנקרא ספרנל, שמקנה... ספרנל. ספרנל, כן. הוא העיקר. הוא העיקר, שהוא מקנה לפרח את הניחוח שלו. הוא קודם כל מרכיב נוגד חמצון מאוד מאוד חזק, וגם נותן אפקט אנטי-דיכאוני. כל המרכיבים הפעילים הללו בעצם מקנים את היכולות הבריאותיות לזעפרן בשיפור מצב הרוח. מה אנחנו יודעים באמת על זעפרן ודיכאון? קודם כל ישנם כ150 מחקרים בעולם על זעפרן, בעיקר מקורם באיראן. מחקרים איראנים אחרונים מראים מראים כי לזעפרן השפעה חיובית מוכחת קלינית בטיפול בדיכאון קל עד בינוני. זאת אומרת, זה ממש תרופה אנטי-דיכאונית כמו פרוזק. ממש כמו תרופות SSRI שהן נוגדות דיכאון, רק ללא תופעות הלוואי של השמנה וירידה בחשק המיני. אבל יש לו גם הרבה יתרונות נוספים אחרים. אחד מהם שקודם כל הוא משפר את בריאות הגוף בגלל שהוא נוגד חמצון מאוד חזק. משפר גם את בריאות הנפש והוא הוכח גם כמעלה את מצב הרוח, גם משפר את איכות השינה. וגם יכול לשפר מצבים של מתח ולחץ. מאוד מומלץ אצל נשים שסובלות מדיכאון לאחר לידה. נעשה מחקר על מינון פטנטי של זעפרן 30 מיליגרם ליום, בהשוואה לפרוזק במינון של 20 מיליגרם ליום, וההשפעה לפרוזק הייתה זהה. זאת אומרת, בדיכאון קל, עד בינוני, כן. עד בינוני שיכול להרוויח מפרוזק, אפשר במקום פרוזק לקחת זעפרן? זה נשמע טוב מדי כדי להיות אמיתי. במינון הנמוך, עד מינון של 20 מיליגרם פרוזק, או ציפרלקס, אפשר לקחת זעפרן. אז איך משיגים את הזעפרן? הזעפרן מצוי כתוסף אצל... זאת אומרת, לקנות תבליות זעפרן? חברות טבע מובילות. יש לזה טעם של זעפרן? לא. חסר טעם וריח. חסר טעם וריח. אז קונים פשוט תבליות זעפרן. נכון, וגם אפילו ידוע בהשפעה שלו במינון המתאים, להעלאת להשפיע על ההון הגברי. זאת אומרת, זעפרן טוב לדיכאון, לאון ועוד. אכן ככה. תודה רבה על הזעפרן, תודה רבה על המידע. תודה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.